א', כל ישראל. באזור תל אביב המרכז, רשת א' משדרת בתדר 100.7 FM ובתדר 98.4 FM וגם בתדר 576 AM. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. כן, אני גם האיש שפותח את המיקרופון, אני גם האיש מגיש לעצמו מים, אני עושה הרבה דברים. אדוארד שקביץ בצד השני לוחץ על כפתורים אחרים, ואני כבר שומע את עצמי יותר טוב. ויש לנו כאן המון עיתונים, המון המון המון, יומונים, שבועונים, ירחונים, באדיבות רשת סטימצקי. גם דו ירחונים, כן, צריך גם את זה לציין. ואנחנו נצא לדרך לא בלי שנתייחס, כמובן, כמובן, לחדשות ששמענו על כך שבארצות הברית ישנן התראות, התראות חמורות על פיגועים. של ארגון אל-קאידה, בן לדן, שכנראה בחיים, ויש לו סיבה טובה להסתיר את פניו, שלא יראו אותו. רציתי להוסיף על כך שיש לנו כאן מאמר מן הוושינגטון פוסט של הבוקר, כפי שמופיע באינטרנשנל הראלד טריביון, שנוגע לעובדה שגם באירופה ישנן אזהרות מאוד חמורות של שירותי המודיעין של גרמניה, של צרפת, של בריטניה, מפני פיגועים, ובשבועיים האחרונים ההתראות האלה הולכות ומתגברות כל הזמן, ושירותי המודיעין לא בטוחים אם מדובר בהתקפה של נשק ביולוגי, נשק כימי שהוא הרבה פחות בעייתי, למרות שהוא נשמע מפחיד מאוד, אולי אפילו זיהומים גרעיניים במרכזים כאלה ואחרים, והם עושים מאמצים גדולים שירותי המודיעין באמצעות פוליטיקאים באירופה כדי למנוע מהקהל באירופה, מהאזרחים להיכנס לפאניקה. מבחינה זו דווקא ישראל צריכה לקבל ציון לשבח, מפני שאנחנו נמצאים בפרימה לינאה, נאמר, של הטרור הבינלאומי, ממש בחזית הקדמית, וההתנהלות וההתנהגות של האזרחים בישראל, על פי עיתונות המערב, וכבר דיברנו על זה, היא מדהימה. זאת אומרת, קור הרוח של האזרחים בישראל הוא צריך להיות מופת גם במקומות אחרים בעולם. האירופאים לא כל כך רגילים לזה, אז עכשיו הם יצטרכו כנראה להתרגל, מפני ש... בין לדן גם אמר את זה, איך אומרים, in so many words, במילים מפורשות, שלא רק בריטניה, צרפת וגרמניה, הוא כלל גם את קנדה, הוא כלל גם את אוסטרליה, והסיפור הוא סיפור יגע מאוד. בשולי הדברים אני רוצה לומר, שמענו גם שהקונגרס ברוב עצום קיבל החלטה על ועדת חקירה בלחץ המשפחות, משפחות ההרוגים, באסון 11 בספטמבר 2001, בהתקפת הטרור, על כך שיבדקו גם היבטים אחרים של ההתקפה, ביניהם אולי כישלון שירותי המודיעין האמריקנים בהתראה מוקדמת. קשה להניח שיהיו כאן פריצות דרך עצומות, מפני ש המעשה הוא ללא תקדים, ולפיכך נדרשה גם חשיבה ללא תקדים מבעוד מועד, וזה דבר שהוא כמעט ואיננו בא בחשבון. רק כדי לסבר אוזן, מספר ההרוגים באסון הפיגועים במגדלי האטומים היה הרבה יותר נמוך ממה שסברו בהתחלה, אבל הוא בכל אופן הגיע לקצת למעלה מ-3,000. כדי שנבין, ב-7 בדצמבר 41, בהתקפת הפתע היפנית בפרל הרבון, מנמל הפנינים, זו שפתחה את מלחמת העולם השנייה בשביל ארצות הברית, נהרגו כ-2,400 איש. זאת אומרת, פחות, ב-600 איש, פחות מאשר במגדלי האטומים. שוב, בעניין ועדת החקירה של הקונגרס והניצחונות הגדולים מאוד של בוש מאז ממשלו של פרנקלין דלאנו רוזוולד בבחירות האמצע, מה שנקרא ב-1934, לא היה מצב כזה שמפלגה אחת שולטת בשני בתי הקונגרס והנשיא הוא מאותה מפלגה. במקרה של רוזוולד זו הייתה מפלגה הדמוקרטית, במקרה של בוש זו היא המפלגה הרפובליקנית עם תפיסת העולם שלה, והסקרים לא כל כך חזו את הדבר הזה נכון. אני אומר את זה מפני שהבוקר ראיתי אצלנו בערוץ הראשון דיון בעניין הסקרים, מפלגת העבודה יוצאת למאבקים פנימיים, מאבקים פנימיים גם בליכוד, מי ינהיג את המפלגות,
בדרך הטבע ישנם סקרים, והסקרים מלבים ניצחון לזה וניצחון לזה ולא ניצחון לפה ולשם, והסיפור הזה חייב לקבל אור מזווית חדשה, זווית טכנולוגית שאולי לא נותנים עליה את הדעת, אבל היא הופיעה בכמה מאמרים השבוע בארצות הברית, בניו יורק טיימס למשל הופיע מאמר מאוד מעניין בנושא הזה באובזרבר הלונדוני בקשר לסקרים בטלפון. רוב הסקרים נערכים בטלפון, ובשנים האחרונות, בשלוש השנים האחרונות, הולכת ומתגברת, או מתבררת, נאמר, בעיה חדשה. והבעיה היא שהסקרים הופכים להיות פחות ופחות אמינים בטלפון. מדוע? מפני שנכנסות טכנולוגיות חדשות לטלפון. ישנם מספרים או לוחיות לזיהוי. אנחנו יודעים שמ-10 שיחות טלפון שאנחנו מקבלים, 8 הן מבחינתנו בהחלט מיותרות. והיינו רוצים להיפטר מהנודניק שרוצה מאיתנו משהו, או הנודניקית שרוצה, או אינני יודע מה, ואם היינו יכולים מראש לדעת מי מדבר, אז היינו מסתכלים על המספר ואומרים, בסדר, אני שמעתי אותך, אדוני, אני לא מתכוון לענות לך, ככה אתה מדבר אל הפרפר, וגמרנו, ונגמר הסיפור. או שיש מזכירה אלקטרונית. אני מדבר על שיחות מזהות לא רק בטלפונים ניידים, אלא גם בטלפונים של כבלים, הטלפונים הרגילים של חברת בזק. הטכנולוגיה הזאת הולכת ומשתכללת כל הזמן. התוצאה היא שכשאדם מקבל מספר לא מזוהה, נאמר משרד שעוסק בסקרים, אז הוא לא ממהר לענות, לא כל כך עונים. או שמשאירים, חייבים להשאיר הודעה במזכירה אלקטרונית. לך תשאיר הודעה במזכירה אלקטרונית, מדברים בחברת סקר זו וזו, אנא חזור למספר זה וזה, כי אני רוצה לשאול את דעתך מי ינצח, בן אליעזר או נתניהו, או אינני יודע, סתם זרקתי שמות ואין לזה שום משמעות. אז לא עונים, לא רוצים לענות. זה סיפור אחד. הסיפור השני הוא שאם ניקח, ודיברנו על כך בתוכנית הזאת, שאם ניקח עיר כמו לונדון, והיא עיר לגמרי טיפוסית, קרוב ל-40% ממחזיקי הטלפון בלונדון, מספריהם אינם רשומים בספר הטלפונים, כי הם לא רוצים. הם לא רוצים. אדם לא רוצה שהשם שלו יהיה בספר הטלפונים. הוא רוצה להיות אלמוני, וחברת הטלפונים מכבדת את זה ונותנת את השירות. והמגמה הזאת הולכת ומעצימה בכל ארצות המערב, והארצות שבהם באמת ישנה גישה חופשית להיערכות כזאת. אני לא רוצה שהשם יופיע, הוא לא יופיע. הדבר הזה גם מקשה מאוד על הסוקרים, מפני שהם לא יכולים לכוון לאזורים מסוימים על פי דגמי אוכלוסייה, נניח אזור של המעמד הבינוני הגבוה, המעמד הבינוני הנמוך וכן הלאה וכן הלאה. אז כל הדברים האלה מאוד מקשים על הסוקרים, והתוצאה היא על פי מומחים שתוצאות הסקרים, ואני לא מדבר על ישראל בשום פנים ואופן, אני מדבר על אירופה, אני מדבר על ארצות הברית, התוצאות הסקרים הם יותר ויותר מאורפלות ויש קשיים להגיע אליהם. זה ככה בעניין ענייני דיומה. יש לנו עוד משהו בענייני דיומה, לא ענייני דיומה, קצת היסטוריה, ואני כאן נזרק אחורנית אל 2 בנובמבר, אל גיליון הסנדי טלגרף, ואנחנו אחר כך נדבר גם על 2 בנובמבר, כי יש הרבה מה לומר על התאריך הזה. אני מצטער, על 11 בנובמבר. 2 בנובמבר הוא כמובן יום הצהרת בלפור. בלי קשר לזה, בסנדי טלגרף מופיעה סקירה של ספר, והספר נקרא Supreme Command, זאת אומרת פיקוד על, וכותרת המשנה היא Soldiers, Statesmen and Leadership in Wartime, זאת אומרת חיילים, מדינאים ומנהיגות ומנהיגות בזמן מלחמה. וזה ספר שכתב אותו חוקר צעיר במדע המדינה היסטוריה בשם אליוט כהן. הוא יצא בארצות הברית בהוצאת סיימון ושוסטר, והוא מעורר רעש גדול מאוד בארצות הברית וגם באירופה, שזה דבר די מעורר תדהמה לחוקר כל כך צעיר שאין לו את המוניטין שיש לחוקרים כמו לורנס פרידמן ומייקל הווארד ואחרים. במה או מהי התזה של הספר? התזה אומרת, בוחנת מקרים בהיסטוריה שבה המנהיג, ראש הממשלה או הנשיא של חברות דמוקרטיות, כופה את רצונו על הגנרלים. הגנרלים אומרים לו, אל תצא למלחמה, או אל תצא למלחמה מן הסוג הזה, והנשיא או ראש הממשלה אומר, אל תבלבלו את המוח, אני יודע מה שצריך לעשות, וחופה את רצונו עליהם.
והדוגמות שהוא מביא, נתחיל ממלחמת האזרחים האמריקנית, 1861-1865, אברהם לינקן, נשיא ארצות הברית, כשהרמטכ"ל, או נאמר, האיש שעמד בראש הצבא, שמו לא היה רמטכ"ל אז, אבל האיש שעמד בראש צבא, מה שאנחנו קוראים הצפון, או היוניון, כוחות האיחוד, הגנרל מקללן, או מקלפלן, תלוי איך הוגים את השם הזה, היה גנרל זהיר, זהיר, זהיר מאוד, הרבה יותר מדי לטעמו של לינקן, כשבצד הדרומי עמד גאון צבאי בשם רוברט אי לי, ולינקן היה צריך כל הזמן, איך אומרים, עם המקל בטוסיק, לדחוף את הגנרל שלו, שלא רצה לזוז, ועד שלא הופיע שרמן, ועד שלא הופיע גרנט, שהיו הרבה יותר אלימים בשדה הקרב, המלחמה באמת פעלה לרעת הצפון. דוגמה אחת, דוגמה שנייה היא ז'ורז' קלמנסו, שעמד בראש צרפת במהלך מלחמת העולם הראשונה, ונאלץ לנהל ויכוחים קשים ומרים עם הגנרלים שלו על תפיסת המלחמה, לנהל למעשה את המלחמה מעל לראשם. אותו דבר נכון לגבי צ'רצ'יל, שנאלץ להתווכח עם הגנרלים שלו. לא תמיד הוא צדק, אגב, זה לא אומר שהגנרלים הם חלילה מטומטמים והם תמיד טועים, אבל הוא קפה את רצונו עליהם כשהוא החליט שחזית שהם חשבו אותה לחזית המשנה באיטליה יובא אליה או יוקדש למאמץ מלחמתי כל כך גדול, בניגוד לדעתו של מונטגומרי, בניגוד לדעתו של אייזנהאואר וכן הלאה. וחלה בדוד בן גוריון שלנו במלחמת העצמאות, אנשים לא יודעים את זה, אבל במהלך מלחמת העצמאות היה מה שנקרא מרד הגנרלים, קמו אלופים בצהל והתפטרו מן המטה הכללי במחאה על כך שבן גוריון מנהל את המלחמה נגד הבנתם, בייחוד בעניין ירושלים, כשבן גוריון סירב לכל רעיון לנטוש את ירושלים. ההיסטוריה הוכיחה שבן גוריון צדק ולא הגנרלים. הציבור לא ידע על כך כלום, מפני שבאותה תקופה לא כתבו על זה, כמו שכותבים היום על כל מריבה קטנה. אבל הספר מעורר רעש גדול, מפני שהוא נותן נשק בידיהם של הבושיסטים, זאת אומרת, של אנשיו של ג'ורג' בוש, הנשיא והנשיא עצמו, שבאים ואומרים, הצבא לא כל כך רוצה לצאת למלחמה בעיראק, בוודאי לא במתכונת הזאת. כי בהתחלה הנשיא בוש ודונלד רמספלד, שר ההגנה ואחרים, רצו מלחמה שתתנהל נגד עיראק בכוחות מאוד קטנים ומיוחדים, לא יותר מ-80 אלף חיילים, עם כלי נשק מאוד מתוחכמים וכן הלאה וכן הלאה. אבל הרמטכ"ל האמריקני פרנקס בא ואמר, זה לא בא בחשבון, אנחנו נסתבך ויהיו צרות גדולות, ולא לפני שיהיו לנו 250,000 חיילים שם, עם כל כלי הנשק המתאימים, שיהיו בקאפ, שיהיו תגבורת למקרה שמשהו יסתבך, עד אז לא נצא למלחמה. בכלל יש שם הסתייגויות גדולות, אבל ישנן כל הזמן מתחים מאוד קשים בין בוש ורמספלד לבין הפיקוד הצבאי העליון, והיחסים בין הפיקוד הצבאי העליון לבין רמספלד היום הם ממש מעורערים, כשרמספלד על כל מינוי של גנרל חדש אומר, רגע אחד, אני אחליט ולא אתם. והוא מראיין אותו אישית, הוא מחליט, והעיתונים כותבים על זה הרבה מאוד. כאן בא הספר של אליוט כהן כדי לשמש חומר ביד הממשל של בוש, להגיד, לא תמיד הגנרלים יודעים הכל. לא תמיד הם יודעים הכל. גם המדינאים יש להם מה לומר בעניינים האלה. זהו, עכשיו אנחנו מגיעים ל-11 בספטמבר, דיברנו על כך בשבוע שעבר, 11 בנובמבר, אני מצטער. וזהו תאריך שלא רק בבריטניה, אלא גם בצרפת ובקנדה ובארצות הברית ובבלגיה מייחסים לו חשיבות עצומה. ואנחנו מדברים על השעה 11 לפני הצהריים ביום ה-11 של החודש ה-11. כי ב-11 בבוקר, ב-11/11/1918, הסתיימה מלחמת העולם הראשונה. ומאז זה נקרא ה-Armistice Day, זה היום שבו מכבדים את זכר מיתי המלחמות במערב. באנגליה למשל עומדים שתי דקות דומיה בכל בריטניה, ומספר לנו ה-Financial Times הלונדוני ש-92% מהאזרחים הבריטים חושבים שיש לקיים את הדומיה הזאת שתי דקות בכל שנה, מפני שבמקור הכוונה הייתה שיקיימו אותו דקה דומיה בשעה 11, ספירת זיכרון, דקה דומיה, וכל שנה חמישית או עשירית יהיו שתי דקות. דיברנו על כך. אז 92% אומרים שתי דקות, כל שנה, שתי דקות.
לא לשכוח את המתים. 45 מיליון בריטים שהם 75% מהאוכלוסייה מכבדים את הדממה הזאת. מעמידים את המכונית, מעמידים את המכונה, מעמידים את הכל ועומדים דום. ודיברנו על כך, דיברנו על כך, וכדאי לשים, לתת את הדעת שגם בצרפת וגם בארצות הברית וגם בבריטניה וגם בקנדה אנשים הולכים בין הראשון בנובמבר ל-11 בנובמבר, הם הולכים עם פרג, פרח פרג, מנייר על דש בגדם, על הצד הימני. וביום ה-11 בנובמבר מורידים את זה. וכאן יש לנו הרבה מאוד נתונים על כך. יש לנו עוד כמה נתונים מעניינים, שבין סיום מלחמת העולם השנייה, 1945, ועד היום, נהרגו 12,000 חיילים בריטים במלחמות שונות ומשונות שבריטניה מנהלת בכל העולם. 12,000. ועוד נתון מעניין, מ-35 מיליון חיילים שנפרסו במלחמת העולם הראשונה ברוסיה, בבריטניה, בצרפת, באיטליה, 5 מיליון מתו, 12 מיליון נפצעו. ויש עוד הרבה מאוד נתונים כאלה ואחרים על פרח הפרג היפהפה הזה. אגב, מפרח הפרג הלא תרבותי, המיוחד לייצור אופיום, עושים גם הרואין. צריך גם את זה להביא בחשבון, וגם את זה הם מספרים לנו. טוב, אנחנו נמשיך בעניינים אחרים. אני מתבונן בשעון, ואנחנו המעטנו בנושאים, והתקדמנו מאוד בדקות, וזה לא טוב. אני רוצה לעבור איתכם, או ברשותכם, לגיליון דצמבר של Popular Mechanics. וכאן יש לנו בעמוד 44 מאמר על ה-ISS, ה-International Space Station. זוהי תחנת החלל הבינלאומית שכל אחד מאיתנו, ביום שבו אין עננים, ואצלנו לרוע המזל אין עננים, כי גם אין גשם, ברוב ימות החורף, אני כבר לא מדבר על ימות הקיץ, אפשר לראות את התחנה. איך אפשר לראות אותה ואיך אפשר לזהות אותה? תעשו דבר מאוד פשוט, תעמדו בכיוון הים. אחרי שמסתררת החשיכה, מיד אחרי שמסתררת החשיכה, ואז תראו כוכב מאוד מאוד בהיר מכיוון הים, טיפה שמאלה, כאילו דרום מערב, אבל לא ממש דרום מערב. איך תדעו שזה לוויין ולא כוכב? גם כן מאוד פשוט. קחו את אחת האצבעות של הידיים ותניחו על הכוכב או בצד שמאל של האצבע, ואז תספרו עד 25, 1, 2, 3, 4. אם בתוך 25, הספירה של ה-25, הכוכב הזה יעבור לצד השני של האצבע, זה סימן שזה לוויין, וזה סימן שזאת תחנת החלל הבינלאומית. ולתחנת החלל הבינלאומית הזאת מקדיש ה-Popular Mechanics את עמוד 44, כשהוא בא במאמר מביא דעות של מומחים שמספרים לנו איזה בזבוז כסף נורא שזה. התחנה הזאת עולה מיליארדים. שום דבר שם לא הולך במיליונים, במאות מיליונים. כל פריט הכי קטן שם נמדד בסכומי כסף ענקיים, וההוצאות הן פשוט מיליארדים. והטענה היא שזוהי מעבדה שבה עושים כל מיני ניסויים, ועושים ניסויים בייצור תרופות למשל, בתנאים של היעדר כבידה. עושים כל מיני ניסויים אחרים, ניסויים פיזיולוגיים על גוף האדם, לראות למשל אם בתנאים של היעדר כבידה, האם יש השפעה על בריחת סידן מעצמות הגוף. אנחנו יודעים שאסטרונאוטים, קוסמונאוטים, אחרי שהם יורדים אחרי תקופה ממושכת בחלל, קשה להם מאוד ללכת עד שהם מסתגלים בחזרה לכוח המשיכה על פני כדור הארץ, קשה להם מאוד ללכת. ישנה תקופה קשה מאוד שבה השלד של הגוף מתנהג כשלד של אדם זקן, למרות שמדובר באנשים מאוד בריאים, כמובן בריאים, אחרת לא היו שולחים אותם, והם זקוקים לתקופת השתקמות. יש המון דברים שאפשר ללמוד בחלל, אבל הדברים האלה עולים מיליארדים, והם לא מצדיקים את ההשקעות הענקיות האלה, אומרים המומחים. בעד חלק קטן מן הכסף הזה אפשר היה לחקור את הסרטן ביתר יעילות, ללא שיעור ביתר יעילות, על פני כדור הארץ, ואת האיידס, ולפתח סוגי מזון מהונדס או צמחי מזון מהונדס שיזינו את האוכלוסייה הגואה על פני כדור הארץ, ועוד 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 ועוד. והדבר הזה מעורר כעס גדול מאוד בקרב המדענים, וכאן במאמר הם מביאים את זה, פשוט נותנים לכך ביטוי. חוץ מזה,
התנהלות החשבונות בתוך נאסא היא איומה ונוראה. יש שם 10 שיטות שונות של אקאונטינג, זאת אומרת של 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 ראיית חשבון, ואף פעם לא מגיעים שם לסיכום סופי כמה זה באמת עולה לנו. אחת הדוגמאות המזעזעות שהם נותנים הייתה ב-1999, כששני רואי חשבון חיצוניים בדקו את הספרים של נאסא, ונשמטה מהם הוצאה קטנה כזאת, קטנטונת, של 644 מיליון דולר. 644 מיליון דולר נעלמו מהספרים, בכלל לא שמו לב שזה ישנו. רק שנבין את סדר הגודל. ובאים אנשי המדע ואומרים, זה בא על חשבון חקירה מדעית רצינית, ולא ייתכן שהדבר הזה ככה יפגע במאמצים על פני כדור הארץ. הם אומרים במרירות שאם אנחנו רוצים לשלוח למשל אדם שינחת על כוכב מרס, כוכב נוגה, מאדים, ואנחנו רוצים לשלוח אדם שינחת על כוכבים יותר רחוקים ותחנת קבע על הירח וכן הלאה, צריכים לדעת מתמטיקה ברמות הגבוהות ביותר. וכאן לא מסוגלים אפילו לעשות את האודיטינג, לעשות אפילו את סיכום החשבונות של נאסא עם בזבוזי הכספים הנוראים שלה. מאמר מאוד קשה ולא נחמד. אני מספר לכם את המאמר הזה שמופיע מפאפילה מקניקס, כי אני רוצה איתו לעבור עכשיו לאקספרס אונטרנציונל ולהביא אתכם לעמוד, עמוד, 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 עמוד 32. כאן יש לנו מאמר של שני עמודים שמספר לנו על המרכז הלאומי לחקר החלל בצרפת. ואם עד עכשיו עמד בראש נאסא עמד דניאל גולדין, שאנחנו על פי שמו יכולים לדעת לאיזה שבט הוא שייך, אז כדאי אולי שנזכור שהאיש שעומד בראש המרכז הלאומי לחקר החלל בצרפת שמו אלן בן שושן, שגם הוא, אנחנו יכולים לנחש מאיזה שבט שהוא, ואחר כך באים בטענות למה שונאים יהודים. רק שנביא את זה בחשבון. מכל מקום, לא על כך רציתי לדבר, אלא על העובדה שבמאמר הזה, באקספרס אינטרנציונל, הם מביעים פחות או יותר את אותה עובדה מנקודת אותם הרהורים על ההשקעות הכספיות הענקיות מנקודת מבט צרפתית, שכמובן יכולתה של צרפת, מדינה של 60 מיליון עם אפשרויות כספיות הרבה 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 יותר גדולות משלנו ללא השוואה, ובכל זאת מדינה בסדר גודל בינוני, היא לא יכולה להתמודד עם ארצות הברית למרות השאיפות העצומות שלה. וכאן גם אומר פרופסור בן שושן, פיזיקאי ידוע, הוא אומר שאנחנו צרפת, אנחנו זאת אומרת צרפת, חייבת להיות מעורבת בחקר חלל באופן ריאליסטי, על פי היכולת שלה, ולא לנסות לקפוץ מעבר לפופיק. זה הדבר החשוב שמופיע כאן במאמר. אם אני כבר עם לאקספרס, אז בואו נראה מה עוד יש לנו כאן בעיתון הזה. את פאפילה מקניקס אני אעביר הלאה, יש לנו עוד כמה דברים כאן מעניינים, אבל נדבר עליהם אולי מחר בחלק השני של התוכנית שמשודר גם הוא כאן ברשת א' בכל יום שבת מיד אחרי חדשות השעה 9, לאלה שעדיין אינם בטוחים. יש לנו כאן באקספרס צילום שמשתרע על פני עמודים 6 ו-7, והוא נקרא צילום השבוע. בכל שבוע מביאים צילום אחר, וכאן בצילום הזה אנחנו רואים איך מפוצצים עיר. מה עם השמה מפוצצים עיר? מקסחים אותה, מנקים אותה. והעיר הזאת נמצאת בעמק מתחת לנהר היאנג צה, וזהו עמק שבסופו של דבר יהפוך לאגם. אגם מלאכותי, הגדול ביותר בעולם, שאורכו יהיה למעלה מ-600 קילומטר. אורכו של האגם. והאגם הזה ייווצר לאחר שבשנת 2009 תסתיים בניית הסכר הגדול ביותר בתולדות הזמנים, סכר שלושה המצוקים הוא נקרא. והסכר הזה יציף אזורים כל כך רחבים שיצטרכו כבר עכשיו מפנים, ועד 2009 יסיימו לפנות 12 ערים או עיירות נקרא לזה, ו-4,500 כפרים, כשהאוכלוסייה הכוללת שלהם היא למעלה ממיליון וחצי בני אדם. יצטרכו לפנות אותם מהאזורים שיוצפו, ובסין אתם יודעים אין הרבה חוכמה. בא איש מהממשלה
נותנים פחות או יותר הערכה כמה הכפר הזה, הבית שלך שווה, ויאללה, חוצה. עולים למעלה, הולכים למקום אחר. אין ברירה, הסינים חייבים לעשות את זה, מפני שהם זקוקים לחשמל, אוכלוסייה אדירה. הם קודם כל רוצים להשתלט על היאנגצה, ולמנוע את השיטפונות הנוראים שתוקפים אותם שנה אחרי שנה. בעניין הזה מיד הערה קטנה לגבי דבר שהזכרנו בשבוע שעבר. אבל לפני כן, כשתסתיים בניית הסכר, אדוארד, הלו אתה טכנאי ואתה תדע להעריך את מה שאני אומר עכשיו, הוא יפיק חשמל בסדר גודל, תקשיבו לזה, של 84.7 מיליארד קילוואט שעה. 84.7 מיליארד קילוואט שעה. ההספק החשמלי של הסכר. סכר שלושה המצוקים על היאנגצה. זהו מפעל ענק, והתוצאות האקולוגיות שלו והארכיאולוגיות שלו הן בסדר גודל כזה שעדיין אי אפשר אפילו להעריך אותן. בוודאי שיהיו תוצאות רעות מאוד לדבר הזה, אבל מהי האלטרנטיבה? ייצור חשמל בסדר גודל כזה על בסיס פחם, פירושו העמקת אפקט החממה. הוספה של קרבון דיוקסיד, זאת אומרת, דו תחמוצת הפחמן, או פחמן דו חמצני, או מה שנוהגים לקרוא לזה היום, לאטמוספירה, יצירת סמיכה, שתגדיל את אפקט החממה וכן הלאה וכן הלאה. אז מהי כאן האלטרנטיבה? כאן לפחות החשמל הוא חשמל ירוק. נכון שיהיו אסונות אחרים מבחינה אקולוגית, אבל איך אומר האנגלי? You can't have them all. אי אפשר להשיג את הכל. מכל מקום, הצילום הזה מדבר בעד עצמו, כי אנחנו רואים בניין בין 10 עמודים, בשלב הקריסה שלו, כשמפוצצים אותו מהנדסים סינים בדינמיט, וכאן אנחנו מסתכלים, מתבוננים בצילום הזה, כל המשטח הגדול. סיפור אחר בלאקספרס אינטרנציונל, והוא ככה עוסק בענייני אקולוגיה, הוא מתחיל בעמוד 70, והוא עוסק במה שהצרפתים קוראים טון רוז', זאת אומרת הטונה, או בלופין טונה, זאת אומרת הטונה כחולת הסנפיר, יש לה גם שם לטיני, והיא בין יתר המדגים היא נמצאת גם בים התיכון, אבל המספרים שלה הולכים ויורדים כל הזמן במהירות רבה מאוד, וגם הספרדים וגם האיטלקים שרודפים אחרי הטונה הזאת נאלצים להתמודד עם ספינות די יפניות בים התיכון שלנו, שמרה נוסטה, זאת אומרת הים שלנו, כמו שהרומאים היו אומרים, נאלצים להתמודד עם הבעיה הזאת, הבעיה המאוד קשה הזאת, כי המדגה הולך ומדלדל במהירות עצומה, והיפנים לא מוכנים לוותר, למרות ש מדובר בסך הכל ב-7,000 טון לשנה של טונה, שבשבילם של היפנים זה כלום, אבל הנזקים גדולים, מפני שהים התיכון הוא ים קטן. אנחנו עומדים לחוף הים התיכון, אנחנו חושבים שאין לו סוף, אבל הוא ים קטן. תסתכלו במפת העולם ותראו, והוא ים שהולך ומזדהם במהירות. מדינות כמו צרפת, כמו מצרים, כמו ישראל, תורמות לזיהומו כל הזמן, והמדגה מדלדל גם מן הסיבות האלה. אז מה עושים? איך עומדים בדבר הזה? איך עומדים בלחץ הזה? הם מאוד כועסים, הצרפתים, האירופאים, הם רק שוכחים שספינות דייק פורטוגזיות וספרדיות ואחרות משייטות במימי או לאורך חופי מערב אירופה, הפנים של אפריקה שפונות ליבשת אמריקה, ומנקות שם את המדגה גם, וגורמות נזק גדול למדינות אפריקה המסכנות. את זה הם שוכחים, אבל כאן הם באים בטענות ליפנים על המדגה בים התיכון. מכל מקום, הטונה בים התיכון עומדת על סף הכחדה, על סף קטסטרופה. עכשיו, למה היפנים כל כך מתעקשים? תקשיבו לנתון הזה, זה נתון מדהים, הוא מופיע בעמוד 72. דג טונה הוא, בניגוד למה שחלק מאיתנו חושב, דג טונה הוא דג גדול, הוא דג גדול מאוד. ישנם דגים שיכולים להגיע לשני מטר ויותר, אפילו 3 מטר. וישנם דגים שיכולים להגיע, ויש דגים כאלה ליותר מ-200 קילו. אז הם נותנים כאן דוגמה של דג של 214 קילו. הדג הזה, כשהוא מגיע למסעדה בטוקיו, תקשיבו לזה, מחירו מגיע ל-1,074 יורו, או כפי שהצרפתים אומרים, אירו, לקילו. 1,074 אירו לקילו.
במילים אחרות, מחירו של הדג היחיד הזה יכול להגיע ל-230 אלף יורו או אירו, אותו מטבע שנוהג בכל אירופה. שזהו מחירה של מכונית פרארי 456. דג אחד. אז אתם מתפלים מדוע הם משתוללים וממשיכים לדוג את הדג האומלל הזה ולנקות אותו מהים התיכון? קשה לעמוד בפיתוי. אגב, המחירים המטורפים האלה של טוקיו, שבהם סטייק טונה, כאמור, יכול להגיע ל-150 דולר ככה, בלי להניד אפאף, במחירים המקבילים בטוקיו, אין לזה אח ורע בשום מקום אחר. יש לנו כאן עוד מאמר באל-אקספרס אינטרנציונל, מאמר גדול שמתחיל בעמוד 44 ומשתרע על פני כמה וכמה עמודים, והוא מוקדש לג'וני הלידיי. אתה יודע מי זה ג'וני הלידיי, אדואר? לא, אתה לא יודע, גם לא הפסדת הרבה, אבל הוא זמר רוק צרפתי, והוא אליל, שם הוא ידוע, מה אני אגיד לך, יותר מה שאריק איינשטיין אצלנו. זה פשוט אליל, והוא חוגג את יום הולדתו ה-60. ולאקספרס אינטרנציונל, לא רק הוא, אלא גם לפועה, מקדישים לו מאמרים ענקיים ליום הולדתו, להיסטוריה שלו, מה האיש הזה עשה. הוא כתב ב-20 השנים האחרונות למעלה מ-1,000 שירים, הוא פשוט ענק בצרפת. הוא ניסה את מזלו גם בלס וגאס, הגיע גם לארצות הברית, שם הוא זכה בהצלחה, אתה מנחש, אנחנו מנחשים, פחות מודגשת, נאמר, יותר צנועה, אבל בצרפת? משהו, משהו. אם כבר עברתי מאל-אקספרס לפועה, אז תרשו לי להגיד לכם שיש להם שם כמה וכמה מדורים פשוט נהדרים, והם סוקרים ערים למשל, במדור שנקרא דסטינסיון, זאת אומרת תוואי מסע, נקרא לזה כך. סירקוז למשל, סירקוז שבים התיכון, ישנו כאן מדריך כולל צילומים נהדרים של שיקגו והארכיטקטורה המיוחדת לשיקגו, לא פחות ולא יותר. יש לנו כאן למשל כמה וכמה ערים, אבל סיינט פטרסבורג, לנינגרד לשעבר, יש כאן עיר עם שחיות חמדה שפשוט לא יתוארו. למשל ההרמיטאז' בסיינט פטרסבורג בלנינגרד לשעבר הוא אחד המוזיאונים הגדולים בעולם אחרי הלובר והמוזיאון הגדול בניו יורק. ההרמיטאז' הוא אולי המוזיאון השלישי בחשיבותו בעולם. לנינגרד עמדה במצור של 900 יום, אתם יודעים, מצור איום ונורא בתקופת המלחמה, ואת כל האוצרות הענקיים האלה הורידו לבונקרים והצילו אותם. היו כמובן צריכים לשחזר שחיות חמדה אחרות. זה עיר שיש בה הרבה הרבה מה לראות. אגב, הביאו בחשבון, אם אתם מגיעים לסנט פטרסבורג, של הרוסים הרי כל דבר שיכול להזיק להם הם יעשו את זה באהבה רבה, ולא שהם לא מבינים שתיירות זה זוהי התעשייה החשובה בעולם, אבל תייר ברוסיה אוכל קורצה. זאת אומרת, מאכילים אותו מרורים, וכשאתם נכנסים למוזיאון, למשל, באחד המוזיאונים, הארמיטאז' למשל, יש שם הרבה מאוד היכלות פאר של משפחות הצאר וכן הלאה, אבל לכל מקום שאתם נכנסים, אזרח רוסי או שלא חייב בתשלום, או שמשלם מחיר סמלי. אם אתה תייר, אתה משלם מחירים שלא יאמנו. ככה זה, ככה הם רוצים, כי הם מעודדים את התיירות, כמו שאמרתי לכם. הרוסים, ואני מכיר עוד כמה עמים כאלה, אוהבים מאוד לראות לעצמם ברגל. יש לנו כאן, בלפואה, יש לנו כאן סיור בסמרקנד, שבבוכרה, שהיא הנתיב של השיירות שיצאו בדרך המשי. היה שם פעם שוק עבדים גדול, זה לא כתוב במאמר, אבל בינינו לבין עצמנו, אל תספרו לאף אחד, אבל גם יהודים עסקו בסחר עבדים בסמרקנד. איי, איי, איי. זהו, זה הכל מופיע בעיתון, ואני רוצה, לפני שנשמע כמה צלילי מוסיקה, והגיע הזמן שנשמע אותם, להביא לכם את הדר שפיגל האחרון, והדר שפיגל האחרון מוקדש 168 עמודים של הדר שפיגל, מוקדשים לרודולף אוגשטיין. רודולף אוגשטיין היה המייסד של הדר שפיגל, ומיד אחרי המלחמה הוא
הוא קיבל רישיון משלטונות הכיבוש האמריקנים ויסד את השבועון הזה, שהוא היום השבועון החשוב ביותר בגרמניה. התפוצה שלו קצת ירדה, כי יש לו תחרות משבועונים יותר פופולריים, כמו השטרן וכמו הפוקוס החדש, אבל הוא עדיין העיתון היוקרתי ביותר וחשוב ביותר, ויש לו ארכיון, לדר שפיגל, חשוב לזכור את זה, ארכיון שעוסק בכל הדמויות הפוליטיות של גרמניה במאה השנים האחרונות, וזה ארכיון צילומים וארכיון של חומר אחר, שהוא אימתם של הפוליטיקאים הגרמנים, מפני שכל דבר שחי ומיאוס ותינופת שאיזשהו פוליטיקאי פעם זיהם את עצמו בם יימצאו בארכיון הזה, ואם הם לא יימצאו, אותו פוליטיקאי לעולם לא ידע אם יש או אין, ואם מחר לא תופיע פתאום כתבה עם איזה צילום מלפני 40 שנה שיחתים את שמו, והם מפחדים מהארכיון הזה פחד מוות. ורודולף אוגשטיין הוא המייסד של השבועון המאוד חשוב הזה, והוא הלך לעולמו ב-11 בנובמבר, וכאן גדולי הפוליטיקאים הגרמנים וגם מחוץ לגרמניה, קיסינג'ר ואחרים, סופדים לו. ביניהם בעמוד 42 סופד לו גם אורי אבנרי, העיתונאי הישראלי שהיה העורך, לא המייסד, אבל העורך של השבועון העולם הזה, שהיה פעם, וכותרת המאמר היא שלום רודי מיין פרוינד, זאת אומרת שלום לך רודי ידידי. ואנחנו לומדים מן המאמר שאורי אבנרי ורודולף אוגשטיין למדו ביחד בגימנסיה על שם הקיסרית אוגוסטה ויקטוריה בהנובר, וזוהי ידידות שהתמשכה. אחר כך כמובן אורי אבנרי עלה לארץ ישראל, ואורי אבנרי מוגדר כאן במאמר, הם קוראים לו דר ישראלי, שפרינז אקטיביסט, זאת אומרת פעיל השלום הישראלי, והוא נפרד מידידו רודולף אוגשטיין. הוא לא היחידי כמובן, יש כאן הרבה אחרים, כולל הלמוט שמיט שסופד לאיש, הוא היה הקנצלר הגרמני מן המפלגה הסוציאל דמוקרטית. רק כדי ש תבינו את גודל הידידות בין השניים, ביותו הקנצלר, יש לנו כאן צילום בשחור לבן. דיברנו על הארכיון הצילומי המפורסם, שבו אנחנו רואים את הקנצלר פוסע ככה יורד בכלולית אפר, ומאחוריו אוגשטיין עם גרזן מונף מעל ראשו. הגרזן הפוך, בתנופה, כאילו הוא עומד לערוף לו את הראש או לרוצץ לו את הראש. כמובן, הכל בצחוק. אבל אתם יכולים מן הצילום הזה להבין את רמת האינטימיות והידידות בין האישים, כי הלא גם בצחוק זה לא בדיוק דבר שעיתונאי יכול לעשות לראש מדינה ככה נאמר בתור בדיחה. אבל כאן זה הלך יפה מאוד, וכאן הוא סופד לו כאמור 168 עמודים מכלל 250 העמודים של השבועון הזה, שהוא השבוע הרזה באופן מיוחד, מוקדשים לרודולף אוגשטיין, שאגב ליברל ידוע ולוחם שלום ידוע, והיה הדר שפיגל באופן קבוע היה מאוד מאוד מתון בגישתו לישראל, הרבה יותר מתון מעיתונים מקבילים לו בגרמניה או בצרפת לדוגמה, או בבריטניה, ועיתון שהעבר הנאצי של גרמניה היה דבר שהעיתון הזה לא נתן לשכוח, ולא היה גיליון שבו אימי העבר לא הוזכרו, כולל הסדרה המדהימה הזאת של דר שפיגל על המאה העשרים ועליית היטלר לשלטון וכל יתר הדברים שאינטלקטואל חייב להרהר בהם, לזכור אותם ולא לשכוח. מעניין אם מגמת העיתון תשתנה עכשיו. אמרנו שנשמע כעת כמה צלילי מוסיקה, ואולי יתאים באמת בטון הזה לשמוע כמה צלילים מתוך טנהויזר, כניסת האבירים לביטבורג. אחר כך נשוב לענייננו הרבים והמעניינים כאן על שולחן המערכת, בין המבחנות ובין השורות, מדע וחברה בעיתונות העולם. היו עמנו.
כן, אנחנו נצטרך לוותר על המוזיקה הנפלאה הזאת, אין מה לעשות, נפלאה. אבל ענייננו כאן רבים, והלחץ המילולי גדול מאוד. אני מחזיק ביד את חוברת נובמבר-דצמבר של כתב עת חדש שאני מציג לפניכם, והוא נקרא Alternative Medicine, כבר דיברתי עליו בשבוע שעבר, רפואה אלטרנטיבית, והוא כתב עת שיוצא לאור לפי המחיר, כן, הוא יוצא לאור בארצות הברית, אני חשבתי לרגע שבבריטניה, לא בארצות הברית, הוא עשוי היטב, הוא מחזיק כ-140 עמודים, יש בו הרבה מאוד חומר מעניין, הרבה מאוד חומר מעניין לרפואה אלטרנטיבית. שוב, אני רוצה לספר לכם כאן על כמה וכמה דברים, אבל אני אומר לכם עוד פעם, אני אומר לכם אותם בהסתייגות, הדברים הם על אחריות העיתון, ובכל מקרה, אם אתם שומעים כאן על רעיון טוב, שבשום פנים ואופן אל תנסו ליישם אותו בלי היוועצות עם רופא. זה חשוב להביא את זה בחשבון. עכשיו, מה יש לנו כאן? בעמוד 20 שני דברים מצאתי. יש כאן הרבה דברים, אבל כרגע, בעמוד 20. ישנה תופעה שנקראת פיברומיאלגיה, או פיברומיאלליה. זה לא משנה איך אנחנו הוגים את השם, אבל הפיברומיאלליה או מיאלגליה הזאת היא מצב שבו יש לנו כאבים מאוד מאוד חזקים בשרירים ובפרקים. ואם ניקח לדוגמה את ארצות הברית, כ-6 מיליון אנשים סובלים מן העניין הזה. פתאום כאבים קשים מאוד בשרירים ובפרקים, וכשאנחנו עושים התעמלות כדי לרפות את הכאבים האלה, הכאבים רק מתגברים. ואז חשבנו לפי תומנו, וגם היו לא מעט רופאים שיעצו, אל תעשו תרגילים קשים כשיש לכם התקפה של הכאבים האלה, פשוט תנוחו או תעשו כמה תרגילי הרפיה קלים. עכשיו, עשו מחקר בנושא הזה ועקבו אחרי שתי קבוצות אנשים. קבוצה אחת של אנשים שלמרות שסבלו מהפיברומיאגליה הזאת, הם התמידו בתרגילים אינטנסיביים פעמיים בשבוע במשך תקופה של כמה וכמה חודשים, לא ירפו. וקבוצה אחרת שאמרה, אוקיי, יש לנו בקבוצת ביקורת שעשתה סבלה מאותם הכאבים, אבל אמרה, בסדר, אנחנו או שננוח או שנעשה תרגילים מאוד מאוד מודרטיביים, מאוד מאוד מתונים. התוצאה הייתה שאותם שהתמידו למרות הכאבים בתרגילים אינטנסיביים, לאחר שבוע שבועיים חשו הקלה גדולה. מדובר בלמעלה מ-33% שחשו הקלה גדולה, בעוד שבקבוצה השנייה שבה או שנחו או שעשו תרגילים מאוד קלים, זה היה פחות מ-20% שחשו הקלה אחרי תקופת מה, והמצב הזה נמשך לאורך 3 חודשים. במילים אחרות, מי שיש לו את כוח הרצון צריך להתמיד בתרגילים האינטנסיביים. שוב, אני מגיע לעזרה שמופיעה גם בעיתון עצמו. אם אתם סובלים מהכאבים האלה ואתם מקשיבים למאמר הזה, אל תתחילו על דעת עצמכם בתרגילים מפרכים. צריכים קודם כל להתייעץ עם הרופא. קודם כל. והרופא, אם הוא בקי בנושא הזה, הוא יכוון אתכם לתרגילים מודרגים שילכו ויהיו יותר ויותר אינטנסיביים, כדי שבסוף תוכלו להנות מפירות המאמץ הזה ולהקל על הכאבים מהתופעה הזו. סיפור אחר, והוא באותו עמוד, והוא מאוד מאוד מעניין, וגם הוא, אני אומר לכם, גם הוא רק בפיקוח רופא ובהצעת רופא. הרבה מאוד מאיתנו סובלים מסינוסיטיס. בארצות הברית מדובר על מיליונים שסובלים, מיליונים, גם אצלנו, עשרות אלפים, לא מאות אלפים שסובלים מסינוסיטיס. מהו סינוסיטיס? זהו מצב שבו מעברי האוויר דרך האף מזדהמים בין היתר בחיידקים שגורמים לזיהום יתר, ואז כשיש אלרגיה או כשאנחנו סובלים בין היתר מהתקפה של הצטננות, וירוס ההצטננות, או שיש רמה גבוהה של זיהום אוויר, אז המצב is being exacerbated. זאת אומרת, המצב מוחמר, והנשימה מאוד קשה. מה שגילו במכון קרולינסקה בסטוקהולם, הרופאים, המומחים, הוא שיש שיטת טיפול יוצאת מן הכלל לדבר הזה, והשיטת טיפול הזאת נקראת הם, או נקראת המינג. מהו הם? אם למשל אני עכשיו מדבר איתכם, אבל אני לא מדבר, אני שר. אבל אני לא שר במילים, אלא אני
מזמזם. אני גם לא מזמזם, כי המילה באנגלית היא הם, והיא יותר מתאימה מבחינה אונומטופאית. אני עושה משהו כזה, ואני מעלה את התדר עד שאני מרגיש ברעידות באף. אדו, נסה לעשות את זה רגע, תגיד לי אם אתה מרגיש. אתה מרגיש את הרעידות באף, זהו. זה המצב שצריך להגיע אליו, ולעשות את זה מדי זמן, נאמר כל שעה, לעשות את זה דקה, שתיים, גם כשאתה במשרד, תשתדל שאנשים לא יסתכלו יותר מדי, תשתדלי שלא יסתכלו יותר מדי. כשבדקו וראו, ראו דבר מעניין, הפעולה הזאת שחררה את מעברי המעביר בפקטור, את מעברי האוויר בנחיריים בפקטור של פי 15. ובאופן הזה גם הקטינה את כיסא האוויר הסגורים שבהם החיידקים יכולים להתרבות, או יכולים למצוא מצע מתאים לגידול שלהם. והם טוענים שזוהי שיטה מצוינת לטיפול בסינוסיטיס. אבל המאמר הזה אגב מופיע גם ב-American Journal of Respiratory, הגיליון, או נאמר המגזין האמריקני לבעיות נשימה ודרכי נשימה. ואני שוב אומר, הרעיון הוא רעיון, לא מעורבת כאן שום תרופה, שום דבר לא מעורב כאן, אף על פי כן, לא לעשות את זה בלי התייעצות עם רופאים, מפני שיכול להיות שאנשים שהם נמצאים בדרגת סיכון גבוהה מדי, בשל סיבות כאלה ואחרות לשבצים, שבץ מוח או סטרוק, יכולים על ידי ההם הזה לגרום לעצמם נזק. ואנחנו, כמובן, אנחנו כאן בכל ישראל לא לוקחים אחריות על כלום. אני פשוט מצטט לכם מתוך גיליון נובמבר-דצמבר של Alternative Medicine, מתוך העמוד שציטטתי, ואני כבר לא יודע מה הוא, מפני שאני בינתיים זזתי הלאה לעיתונים האחרים, אבל אני מיד אראה ואמצא איפה זה מופיע, שם באחד העמודים הראשונים. עמוד 18. זהו. טוב, אני רוצה להמשיך הלאה. דיברנו על ענייני בריאות, נמשיך בענייני בריאות. אני קופץ מ-Alternative Medicine לניו יורק טיימס, ואתה אדוארד עם העין על השעון, ואתה אפילו לא מוכן להסתכל ולראות כמה עיתונים עדיין נשארו על השולחן. עד כדי כך אתה אכזר, אבל מה לעשות, זה המצב. מה יש לנו בניו יורק טיימס? יש לנו כאן דבר מאוד מאוד מעניין. ישנו חומר שנקרא C creative protein, זאת אומרת חלבון C creative, וזהו חלבון שהנוכחות שלו ברמות גבוהות או רמות נמוכות מצביעה על פגיעות של אדם או על רגישות שלו להתקפי לב ושבצים. עד כדי כך שהיום אנשי הרפואה, אנשי המדע סוברים שזוהי בדיקה הרבה יותר מדויקת מבדיקת קולסטרול. אנחנו יודעים שמחצית מן האנשים שסובלים מהתקפי לב, מבעיות לב, ובסופו של דבר גם הופכים לקורבנות של התקפי לב, רמת הקולסטרול שלהם סבירה לגמרי. אנחנו יודעים את זה. זאת אומרת, זה לא יכול להיות אינדיקטור בלבדי, ואנשי המדע הגיעו למסקנה שכנראה יש עוד משהו, והמשהו הזה, כפי שהתברר, הוא אותו חלבון שנקרא C-Creative Protein, שהיום בודקים אותו. בבדיקות השגרתיות האחרונות שנעשו לנשיא בוש, בדקו את החלבון הזה, את רמת החלבון הזה בדמו. והסתבר שהרמה היא נמוכה, זאת אומרת, האיש בריא והוא עוד יסיים את המלחמות שהוא מבטיח לקיים. אין שום אפשרות שזה דווקא יפגע בו. המחקר הזה הוא מחקר מאוד חשוב. הניו יורק טיימס מצטט כאן את תוצאות מחקר שהופיע בניו אינגלנד ג'ורנל אוף מדיסין, שהוא והלנסט הם שני כתבי העת החשובים ביותר בעולם הרפואה, והם באמת נועדו לאנשי מקצוע. והמחקר הזה עקב במשך 8 שנים אחרי כמעט 28 אלף נשים, והוא הגיע למסקנה שנשים שיש להם רמה גבוהה של C-Creative Protein, החשיפה שלהם לשבצים למיניהם, כולל שבצי מוח ולהתקפי לב, הייתה ב-200% יותר גבוהה מזו של נשים שרמת ה-C-Creative Protein שלהם הייתה נמוכה. זאת אומרת, כאן מדובר במחקר של הרבה שנים שהקיף עשרות אלפי נשים, והתוצאות הן
חד משמעיות. אגב, מספר לנו אחד המומחים בתחום הזה, אריק טופול שמו, שהוא עומד בראש מחלקת הלב של הקליבלנד קליניק, מספר לנו שזוהי בדיקה שהוא עכשיו ממליץ אותה לכל אדם, וזוהי בדיקה שעולה בסך הכל $8. בדיקה זולה מאוד, והיא זו שתחליף בקרוב את בדיקת הקולסטרול. אני עם ניוזוויק של השבוע, אני חושב שהרבה יותר מזה אני לא אספיק, כי אני רואה את עיניו הזוהמות של אדוארד. לא, אני צוחק, אבל הוא כבר מתכונן, והוא מספר לנו על מוסקווה. דווקא על מוסקווה, ואתה מפסיק אותי, אדוארד. זה יפה זה. על האופנה במוסקווה. המוסקוואים משוגעים לאופנה. כל כסף שיש להם, הם מוכנים להשחית על אופנה. יש יותר ויותר אנשים עם כסף במוסקווה, אז הם מבזבזים עוד ועוד ועוד כסף. ומוסקווה היום הופכת להיות אחד ממרכזי האופנה החשובים של אירופה, שלא לומר אחד ממרכזי הביזבוז של אירופה. לנקר עיניים הם אוהבים בדיוק כמונו הישראלים. הייתי מספר לכם עוד עליהם ועלינו, אבל זמננו תם, ואנחנו ניפרד לא לפני שאזכיר לכם שהתוכנית הזאת, החלק השני שלה יהיה עמכם בחדר הזה ובתדר הזה ביום שבת מיד אחרי 9, ביום שישי מיד אחרי 9. תודה לרשת סטימצקי, על עיתוניה אדוארד שייקביץ, טכנאי יצחק נוי, whatever, שדרן, מה שתרצו, שבת שלום. מנסה לך